אני אתחיל. טוב, שלום לכולם. אני רוצה להציג בפניכם את איריס. אולי בעצם איריס תציג את עצמה. אני מניח שכולנו, שנינו מניחים שראיתם את המצגת שהיא שלחה ואת הסרטון. אבל בכל זאת, איריס, תספרי על עצמך אישית, שיראו שיש בן אדם מאחורי המחקר. אז אני רוצה להתחיל רגע באיזשהו נימה אישית. מתי פעם ראשונה ראיתי פרופסור פסיג, אז הוא היה דוקטור. הרקורד שלי, לא סתם ככה אני עוסקת היום במה שאני עוסקת, אני מניחה, משום שבמקור אני בעצם בוגרת בצלאל בצורפות. בשלב מסוים הבנתי שאני לא כך עושה את זה, עשיתי תואר ביחסים בינלאומיים, ועבדתי במשאבי אנוש למעלה מ-30 שנה. הגעתי לאינטל ועסקתי בזמנו, זו התקופה שבנו את אינטל בקריית גת, ועסקתי בנושא גיוס, ונורא נורא התלהבתי ממה שקרה בחדר הנקי, בתחום הטכנולוגי, והחלטתי שדי, אני לא רוצה את משאבי אנוש, אני רוצה להיכנס לחדר הנקי לעבוד בתור מנהלת קבוצות טכנולוגיות. אולי תסבירי להם מה זה חדר נקי? בסדר גמור. עכשיו, אתם, מה שיש לכם בצ'יפים של המחשב, זה המוח הזה של המחשב, שהוא בגודל של חצי מהציפורנה שלכם, שמכיל מיליוני טרנזיסטורים, מייצרים את זה בחדר נקי באינטל, או ב-AMD, שאלה איזה חברה זו, בעיקרון, וחדר נקי הוא לא מגן על העובד, הוא מגן על הצ'יפ, משום שבגודל הזה, כל שערה שלכם היא בערך בגודל של פי 600 מכל טרנזיסטור שיושב שם על הצ'יפ הזה. זאת אומרת שצריכים להגן על הצ'יפים האלה מהלכלוך האנושי, אפשר לקרוא לזה, ולכן לובשים את החליפות הלבנות האלה וכן הלאה, והניקיון שלו זה ברמה של שבב אחד מיקרו מאוד מאוד קטן, שבתוך מטר על מטר קוב אוויר. זאת אומרת, תחשבו איזה רמת ניקיון מדהימה זאת, החדר הנקי בעיקרון, ולכן אנחנו נכנסים עם החליפות הלבנות, עם משקפיים, עם מסכות על האף, במקומות האלה, ובדרך כלל מי שעבד שם זה היה אנשים רק טכנולוגיים, שהיה להם רקע טכנולוגי, אני לא היה לי רקע טכנולוגי, אבל אני רציתי להיות שם מנהלת. וזה לא היה פשוט, אבל למזלי באינטל שעבדתי שם הם היו מוכנים לקבל אנשים שהם קצת שונים באופיים, וניהלתי קבוצות בחדר הנקי. ואז כשהגעתי לקריית גת, האירוע הראשון שהגיע, האירוע, ההשערה הראשון שהגעתי אליו, אמרו, יש בן אדם שעוסק בחשיבת עתיד, והוא מגיע לתת לנו הרצאת ההשערה. ואז הכרתי את, אז הוא היה דוקטור פסיג. איזה שנה זה היה, איריס? ב-10 שנים, 11 שנים? אז הייתי כבר פרופסור, לא? לא, אתה אחרי שנה שהתחלתי ללמוד כבר אצלך, זה משהו, אולי 12 שנה. אני זוכרת את זה, ואז, ואני לא הבנתי מה זה חשיבת עתיד בכלל, ואני אמרתי לעצמי, נו באמת, בטח זה כל מיני דברים מעופפים כאלה, דברים כאלה, ואז התחלתי לשמוע את פרופסור פסיק, ועשה לי סדר. שמעתי אותו ואמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות. אז זו הייתה היכרות שלנו, וברגע שאני עבדתי בתור מנהלת קבוצות טכנולוגיות, אחרי שדיברתי, כלומר, אחרי ששמעתי אותו, הבנתי שאני עומדת מול האנשים שניהלתי אותם, ויש תקלות במכונות ענק ששוות כמו F-16 בערך, או יותר. ואתה רואה בן אדם שבא לתקן אותם, והוא לא יודע איך לתקן אותם, מאיפה להתחיל בכלל. ואני תמיד, הייתה לי הרגשה יש הרגשה שמחפשים תמיד מתחת לפנס במקום ללכת למקום הנכון. וחיפשתי את הדרך איך לתת לאנשים האלה את הכלים, כדי להתחיל ולבוא ולפתור את הבעיות באופן נכון. חשבתי שזה יתחיל מהדרכה והסתבר לי שזה לא. ואז הגעתי לפרופסור פסיק וסיפרתי לו את ההתלבטות הזאת, עוד לא היה לי תואר שני, אני מודע, ושאלתי אותו אם הוא מקבל לדוקטורנטים רק מהנדסים. אז הוא אמר לי, מה פתאום? אני מקבל, אני בכלל מחינוך. ואני חייבת להגיד שאני ממש לא באתי מהתחום, לא היה לי רקע, ואמרתי לו, אני רוצה לבוא לעשות אצלך דוקטורט, ולא הרבה אנשים היו אומרים לי, אוקיי, תגיעי. אז הגעתי, עשיתי תואר שני, וביום שגמרתי תואר שני, שלחתי לו מייל, ואמרתי לו, באתי לעשות את הדוקטורט. אז אני באמת, זה לא טריוויאלי, זה לא טריוויאלי, ועשיתי את הדוקטורט, לקח לי הרבה זמן, כי הייתי צריכה גם לעשות השלמה של
הצעת מחקר, סליחה, עבודת גמר לתואר שני, כי עשיתי תואר שני ב-MBA בנהל עסקים, ועשיתי את זה כבר על סקירת הספרות עבור המערכת הזאת שאחר כך בנינו אותה, ועבור המודל שעליו דיברנו. אז זה הרקע שלי בעיקרון, כמו שאתם רואים, התחלתי בסוגי לימודים שהם לא קשורים בכלל, היום אני יועצת ועובדת הרבה גם פרופסור פסיק בתחום למערכת החינוך, בנושא של חשיבת עתיד, בתחום של חינוך ותעסוקה, מתוך הבנה שעולם התעסוקה הוא המשתמש קצה של עולם החינוך, וחייבים להתחיל להכשיר את הצעירים של היום שיבינו מה הם צריכים. אז זה היום התחום העבודה שלי, ו... הייתי רוצה, בעקבות התובנות שלי מהדוקטורט הזה, אני הייתי מאוד רוצה להמשיך לחקור את הנושא הזה של השילוב בין התפקיד של המוח, התפקיד של הפסיכולוגיה, התפקיד של הקוגניציה, הטכנולוגיה, ועולם העסקים כמובן. תסבירי להם קצת, ספרי להם על פדגוגיה מוטת עתיד. בשמחה. כי כולם מכירים, הם כולם בתוכניות לימודים. הבנתי. אז בסדר גמור. אנחנו באנו, מה שקרה בעצם, שלושה סטודנטים, היינו פחות או יותר באותו זמן, שאתם בטח מכירים אותם, ליאור צורף, דוקטור ליאור צורף היום, דוקטור עופר מורגנשטרן היום, ואני, שאני הייתי האחרונה מביניהם שגמרתי את הדוקטורט, אבל היינו פחות או יותר באותה תקופה, והיינו באמת טיפוסים קצת חריגים. ליאור הגיע ממייקרוסופט, עופר הגיע מהמגזר הממשלתי, ואני הגעתי מאינטל, וכל אחד מאיתנו בא והביא את היתרונות והחסרונות שלו בתהליך הזה, וכשסיימתי, או לקראת הסיום, עופר, שהתחיל לעבוד עם פרופסור פסיג במשרד החינוך, לתת להם תמיכה מקצועית, לפתח את כל נושא של חשיבת עתיד, קראו לי לדגל, והיום אנחנו עובדים ביחד. מה שעשינו, הבנו בתהליך הזה, שצריך לחשוב על כל הנושא של פדגוגיה, לא מעכשיו לעכשיו, אלא היום צריך לתכנן אם אנחנו רוצים להתחיל לעבוד אחרת בעוד 5 או 10 שנים. כלומר, אי אפשר לבוא ולהגיד עוד 10 שנים אני רוצה להתחיל לעבוד אחרת, ולא לתכנן את זה מהיום. ולכן הצבנו מודל שאופר היה המוביל שלו בתהליך הזה, הוא התבסס על דברים של ה-OECD ודברים דברים קיימים בעיקרון, אבל שיפרנו אותם, ובאנו ואמרנו כזה דבר. במודל אנחנו עובדים מלמעלה. ולמעלה יש לנו מגמות, יש לנו דברים שקורים בעולם ומשפיעים על כולנו. המגמות האלה הן משליחות עלינו ברמה האישית, ברמה הקהילתית, ברמה של המדינה וברמת העולם כולו, והן לוחצות עלינו מלמעלה. מלמטה בינתיים יש לנו טכנולוגיות ותשתיות מאוד משמעותיות, שהן בעצם באות ולוחצות עלינו מלמטה. אני אוכל אחר כך, אם תרצו, גם לשלוח לכם את הקישור לזה. באמצע אנחנו הגדרנו עקרונות. העקרונות שאנחנו הגדרנו היו עקרונות לא חינוכיים, עקרונות שאנחנו זיהינו במגמות בעולם, שהם עוסקים בשיתופיות, שעוסקים בפרסונליזציה, שעוסקים בלמידה אי-פורמלית, עוסקים בגלוקליזציה, שזה הבלנס בין גלוקלי לגלובלי, עוסקים בנושא של תכלול, כלומר כל הנושא של הזהות האישית, ותמורתיות. תמורתיות, המשמעות של זה שאני כל הזמן מסוגל לבוא ולאמץ את המציאות המשתנה, שזה דבר לא פשוט. עכשיו, כאשר מלמעלה לוחצות עליי המגמות שמשנות לי את העולם, מלמטה יש לי את הטכנולוגיות והתשתיות המאפשרות, ובאמצע יש לי את ששת העקרונות האלה, אני על בסיס זה מתחילה לעשות מצד ימין שלי את הנושאים הפדגוגיים, תוכן ותוכניות לימודים, פרקטיקות הוראה, פרקטיקות למידה, וכל מה שקשור לזה, ומצד שמאל את כל הדברים הארגוניים. איך ייראה בית ספר? האם בית ספר צריך להמשיך לראות כמו שהוא נראה? מה התשתיות שיש לנו? האם הכיתה הולכת לראות כמו שהיא נראית? כל המודל הזה בא ובעצם משנה את מודל בית ספר, ומה שאני רוצה רגע לספר לך, פרופסור בסיג, ועוד לא דיברנו על זה, היום אנחנו מובילים מהלך עם כל גופי המו"פ החינוכי, סליחה? זה קשור למודל M21? מודל M21 השתמש במודל שלנו. אנחנו ליווינו את כל המודל M21, את בהחלט צודקת, והיום מה שאנחנו עושים בעקבות הקורונה, אנחנו היום עושים 5 מפגשים עם כל גופי המו"פ החינוכי בארץ. אני מדברת על כל רשתות, הרשתות, על אבני ראשה, מופת, מתח וכן הלאה. אנחנו מובילים פורום
באמצעות האגף, אני מובילה את הפורום הזה, שבה ועכשיו, תוך 5 מפגשים, אנחנו יוצרים מגוון מודלים של בית ספר היברידי, שהוא כמו ארגון, הוא בנוי על רעיון של ארגון של מערכת מורכבת מסתגלת, שזה בעצם אחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד עבדנו עם פרופסור פסיג, ואנחנו באים ואומרים, חבר'ה, אנחנו בונים כאן quick and dirty מודלים, הכוונה להוציא מסמך מאוד מאוד מובנה ביוני, סוף יוני הקרוב, ולהגיד להם, קחו את זה, עשו את זה לשלכם. איך אני כמורה פשוטה יכולה לראות את המסמך הזה? הכל, אני אשלח לכם את הקישור, את יכולה לראות את כל מה שאנחנו עושים עכשיו שאני מספרת, באגף שלנו, את מוזמנת בשמחה, הכל פתוח לך. זה נורא מעניין. איזה אגף תזכירי להם? אגף מו"פ ניסויים ויוזמות, בראשות מרב זרביב בעיקרון, ואני שייכת ליחידת פדגוגיה מוטת עתיד, יחד עם ריבים מובילה את זה, אופר, אני ואנחנו צוות, אנחנו חלוקה, אנחנו 3-4 שאנחנו בעצם לא באים מעולם הפדגוגיה, וצוות שכן מעולם הפדגוגיה, שזה יוצר איזשהו שיח מאוד מעניין מבחינת המגוון. אני חושבת שזה לא טריוויאלי, אבל לשם צריך ללכת. כן, איריס סיימה את הדוקטורט של המתי, חודשיים? משהו כזה. כן. ואופר שהזכירה סיים לפני 3 שנים אולי, משהו כזה. לא, שנתיים. וליאור לפני שנה. נכון מאוד. את ליאור אנחנו נשמע השבוע הבא. את אופר עדיין לא שכנעתי לעשות את מה שאיריס כרגע עושה, אבל אנחנו נשב עליו גם כן. בכל מקרה, אני חושב שזה מספיק בשביל ההקדמה של איריס. בואי איריס, תספרי להם בקצרה את הבעיה שמצאת, הבעיה, ומה התוצר הכי חשוב שלך, אוקיי? בהחלט. אני חושבת שאחד הדברים שאני תמיד חשבתי, שאם ניתן פתרונות טובים לאנשים, הם ישתמשו בהם. זה היה איזה אני מאמין שלי מאז ומתמיד, ולכן כל הזמן שאני חשבתי על מתן פתרון לאנשים, להגיד להם, חבר'ה, בואו, אני באה ונותנת לכם מערכת. המערכת הזאת תסנן לכם את המידע, תעשה לכם את זה יותר קל לעבוד על זה. ולכן, חשבתי שאם אני אתן לה לאנשים, והם יבינו את התועלת שבזה, ויבינו שזה כדאי להם, ויראו שזה משתלם להם בכסף, ויראו שזה משתלם להם מבחינת מעמד בחברה, ויראו שזה משתלם להם גם לארגון, אז ייקחו את זה. ואני חושבת שההפתעה מאוד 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 גדולה שלי הייתה גם ברמה האישית וגם ברמה הארגונית, שזה לא קורה. העניין היה שאני התחלתי את הדוקטורט, היו המון מחקרים על מה שנקרא מודל להטמעת הטכנולוגיה, שהתחיל בזמנו עם רוג'רס במוכנות להטמעה, ואחר כך עם דייביס, שאני הרבה השתמשתי בו, והיו המון מחקרים על זה, ובכל המחקרים האלה, וכל הזמן ניסו להגיד, אם הוא ייהנה מזה, אז הוא יסכים להשתמש במערכת, ואם הוא יראה שזה כדאי לו, אז... וכל פעם ניסו להכניס עוד מדדים למה זה כן יהיה ולמה זה כן יעבוד וכן הלאה. וכל פעם בדקו את זה והסתבר שזה לא נכון. וכל פעם בדקו והסתבר שזה לא נכון. לא, רגע, תעצרי שנייה, איריס. בעצם לאורך שנים, מה שמצאנו זה שאנשים ניסו להטמיע טכנולוגיה בתוך תהליכי פתרונות בעיות ולמידה, ובעצם כל הזמן הטכנולוגיה לא עבדה. לא כפי שציפו לפחות. נכון? לגמרי, ויותר מזה, אפילו גילינו אחר כך גם במגזר העסקי, אם אתם מכירים, מערכות של, למשל, ERP או מערכות של הנהלת חשבונות, או דברים שאנשי מקצוע צריכים אותם. אנשים הוציאו הון עתק, וכל המערכות האלה נשארו על המדף. לא השתמשו בהן, וארגון הוציא המון המון כסף, ולא השתמשו בהן. ואז התחלנו לשאול שאלות, למה לא משתמשים בהן? ואחת הבעיות, שאחר כך אני התחלתי להבין, כלומר, בגלל העובדה שעשיתי את התהליך בצורה שהייתה מאוד גמישה, בארגון שהקשיב למה שדיברתי איתם, ובאמת למזלי הייתי בארגון שהיה מאוד מפרגן ומאוד אכפתי בתהליך הזה, והצוות המקצועי, הצוות המנהלים גם היה איתי כל הזמן בקשר. אני מניחה שזה שמנהל הייצור, מנהל המפעלים, היה חבר לשעבר מאינטל, זה בטח חזר לי, אבל גם הם הבינו שיש פה בעיה והם רוצים לפתור אותה.
וכל הזמן ניסינו להתאים את עצמנו תוך כדי עבודה להתנהלות של העובדים. אז אמרנו להם בהתחלה, בואו תמלאו שאלונים. וראינו שהם לא ממלאים שאלונים. אז אמרנו להם, בסדר, אתם יודעים מה? אז אני אבוא למלא איתם את השאלונים. וזו הייתה פריצת דרך. ברגע שאני התחלתי למלא איתם את השאלונים, ואני אמרתי את זה גם בסרט, בהתחלה אמרתי להם, אתם לא מדברים. אתם כל כך עונים לי על השאלות, בדיוק כאילו אתם עכשיו מסמנים בבי את השאלון. אז הם אמרו לי, כן, זה, לא, חמש, שבע, כמו שעשינו, ואחר כך אמרתי לנו, אוקיי, עכשיו אתם יכולים לדבר. נוצר איזשהו אמון שאני חושבת שהוא עשה כאן איזשהו מהפכה. כי פתאום הדברים האישיים שהם סיפרו לי, וזה היה בעצם יותר רעיון חוטני, אם אפשר לקרוא לזה ככה, זה פתאום העיר לי מקומות שהבנתי שהאמירות הכמותיות שלהם, שהם אומרים לי, בוודאי, מערכת זה דבר נורא חשוב, אבל אני לא הולך להשתמש בה, כי יפטרו אותי אם אני אכניס את המידע הזה לתוך המערכת, אני לא יהיה נחוץ. כי אני פוחד שאני לא יודע להשתמש במערכת הזאת, ואיך החבר'ה יסתכלו עליי. כי אני, ותסלחו לי על התפוצה, אבל האוכלוסייה שם הייתה הרבה מאוד רוסים שמאוד היו רוטילים, לפרק את המכונה לחלקים, בלי מגבלת זמן, וללמוד באופן עצמאי, שאגב זה למידה נהדרת, אבל הארגון שרוצה להרוויח כסף לא מוכן לתת להם זה יותר. ואמרו להם, חבר'ה, אין יותר שבוע לעבוד על המכונה. אתם צריכים ב-20 רגע לפתור את זה. אם לא תגמרו את זה ב-20 רגע, אתם קוראים למנהל שלכם. והייתה המון התמרמרות על זה. הם אמרו, מה, איך אתם רוצים שאני אלמד? שהמחשב יגיד לי. רגע, איריס, איריס, תעצרי שנייה. בבקשה. תסבירי בעצם מה הייתה הבעיה של המתפעלים של המכונה. ותזכירי איזה מכונה מדובר, באיזה מכונה מדובר. אני לא יודעת אוקיי. שכולם מבינים. המכונות שהם התקינו זה מדפסות ענק, זה מדפסות שהן ענקיות להדפסה מסחרית, זה שמה שעושים לוקחים ומרכיבים אותה מאלפי, לא עשרות אלפי מפרטים קטנים, ואז אחרי שמרכיבים אותה צריכים להתחיל לראות שהכל עובד, שכל המערכות החשמליות עובדות, שכל המערכות המכניות עובדות, שכל הדיו נוזל כמו שצריך, שזה מדפיס כמו שצריך, שזה עובד כמו שצריך. כל הדברים האלה שצריכים לעבוד כמכלול. מכונה כזאת זה משהו כמו 3-4 חודשים להתקין אותה, רק להרכיב אותה לוקח כחודש-חודשיים, ואחר כך רק לראות שהכל עובד כמו שצריך, וזה חייב לעבוד כמו שצריך. לא ייתכן שמכונה כזאת תצא ללקוח, והיא תגיע אליו והיא לא תעבוד. כלומר, אנשים האלה שולחים, גם אם המכונה לא עובדת, ללקוח בכל העולם, הם שולחים בן אדם שיושב שם ומתקן אותה. כלומר, הם לא יכולים לרשות לעצמם שזה יקרה הרבה הדברים האלה, כי קשה מאוד לתקן אותה. ואלה המכונות הענק, עכשיו, כמו שאמרתי, ואתם צריכים להבין את התהליך, מכונות יוצאות מה שנקרא high-risk. הן לא שלמות, הן לא בשלות. הן כל הזמן משודרגות, כמו שאתם רואות בפלאפונים שלכם, הדברים, בטלפונים הניידים. כי אם הוא יחכה עד שהמכונה תהיה מושלמת, הוא יפסיד, הוא לא ירוויח כסף, הוא לא יכול להרשות לעצמו שזה יקרה. ולכן היא תמיד כל הזמן, עד שאני מתחילה להבין איך להרכיב אותה ואיפה התקלה, יש שדרוג ופתאום התקלה היא כבר לא אותה תקלה. ואני צריך ללמוד עליה עוד פעם את כל מה שקורה. אז זה ענה? בסדר גמור. עכשיו, okay. מה הבעיה בעצם של המרכיב או המתקן? זה שאין לו, הוא לא יודע מה הבעיה? זו הבעיה? כן. מה שקרה, שהוא רואה שמשהו לא עובד. הוא רואה למשל שהמערכת עכשיו לא עובדת. והוא בטוח שזה המערכת החשמלית. עכשיו, לא תמיד זה המערכת החשמלית. יכול להיות שהצורת ישיבה במילימטר לא יושבת נכון, כי מי שהתקין את זה בצורה טיפה לא נכונה. יכול להיות שזה בכלל המערכת המכנית שעליה הוא נשאל, שבכלל... זאת אומרת, יש המון משפיעים והמון מרכיבים מסביב בכל התהליך הזה, שיכולים לגרום לזה לקרות. מה שאנחנו ניסינו לעשות במערכת, לבוא ולהגיד כאשר, וזה גם הלמידה, כאשר נגיד המערכת החשמלית הזאת לא עובדת, ייתכן באמת שכל מה צריך לקרות, לקחת ולהחליף אותה, יש שם חוט שלא בסדר. אבל יכול להיות שיש שם עוד המון דברים מאחורי הקלעים שהם לא נכונים, ורצינו לרכז את זה לעובד שידע מה הסבירות שזה באמת סוג תקלה אחר. האם הסבירות שזה בגלל שחוט מנותק עם 90%? האם הסבירות שזה יושב לא טוב מ- 99%? יש סדרה של תקלות לפי רמת סבירות, ואנחנו השתדלנו לתת להם את המידע הזה, לבוא ולהגיד, לחשוף לכם את הזמן של הסבירות, למה זה קורה. זה מה שהיה הרעיון, שחשבנו שיעזור להם
הרבה יותר מהר לפתור את הבעיות, במקום שהם יעשו את כל הניסוי וטעייה הזאת לבד. יפה. שאלות עד פה, חברים, חברות? יש מישהו שלא הבין מה הייתה הבעיה? כי כשהולכים לעשות מחקר, אתה חייב לזהות את הבעיה ברחל ביתך הקטנה, אחרת זה בלתי אפשרי ללכת לשאול שאלה ולעשות השערות וכן הלאה וכן הלאה. תזכרו, זה הדבר הכי הכי חשוב, לזהות בעיה שאתה רוצה לפתור. כי כל הרעיון של מחקר אקדמי זה לא לחפש את האמת או לזהות תופעות, זה אפשר למכור לילדים צעירים. במחקר אקדמי אמיתי, אתה קודם כל חייב לזהות בעיה, ואחרי זה לזהות מה אחרים עשו כדי לפתור אותה, ולומר, לא, יש לי איזה דרך אחרת לפתור אותה. אז בעצם איריס, קוראים לי שרית, בעצם מה שאת רוצה לעשות זה לשפר את האיכות של הפתרון, נכון? אני רציתי לשפר את איכות הפתרונות שאת מציעה. כן, בדיוק, בדיוק. רציתי לשפר את איכות הפתרונות, שבאופן טבעי גם את לוחות הזמנים שבהם הם נעשו. כלומר, שיפור איכות הפתרונות, זה בפירוש השם בעצם של המצגת כאן, שבאה ואומרת, אני בעצם רציתי לשפר את איכות הפתרונות של הבעיות שהן כל פעם הן יותר ויותר קשות ויותר מסובכות, ואין לי מספיק מידע עליהן. אוקיי, אז שזה בעצם אחת הבעיות העיקריות, כי ברגע שאם פתרתי והיא נשארה אותה בעיה בסבירות גבוהה, לא הייתה לי בעיה, כי הייתי יודעת לפתור אותה. אבל זה שכל הזמן נכנסו משתנים נוספים וזה השתנה, זה שינה לגמרי את התמונה. אבל איזה סוג של בעיה בעצם רצית שהיא תיפטר מהר? מה סוג הבעיה? קוראים לזה בעיות ill-structure problem, מה שנקרא. הבעיות האלה, הכוונה שלהם שבדרך כלל אין מספיק מידע כדי לדעת איך לפתור אותם, ואין פתרון, אין לזה פתרון, יש פה תהליך של פתרון שאפשר להציע, אבל אין פתרון בית ספר לזה. אני לא יכולה לבוא ולהגיד להם, אם תעשה ככה זה יקרה ככה, אם תעשה ככה זה יקרה ככה. כל פעם זה משתנה, כל פעם זה מתחדש, וזה מה שמקושר לעובדה שכל פעם עושים גרסה חדשה של זה. יפה, תגידי שוב את המושג באנגלית. Ill-structured problem, כלומר, בעיות חולות, מה שנקרא. בעיות, לא. Ill-structured זה לא חולה. משהו. Ill-structured זה בעיות לא מובנות. כן. אוקיי? לא מובנות, זאת אומרת, הן לא ברורות, אין להן תשובה אחת פשוטה שיש לזה מניו, שאם אתה עובר עליו, אז אתה פותר את הבעיה. אוקיי. איך עשית, איך ניגשת לפתור את הבעיה או להציע הבעיה? מה הצעת בעצם כמודל למחקר שלך? אני הצעתי, הנחתי, שאם אנחנו נציע מודל שיבוא ובעצם יהיה עזר למוח האנושי, כי מה קורה? כשאנחנו נמצאים בכמות כזאת, שיש לנו כזאת כמות של מידע, המוח האנושי לא מסוגל לסנן אותה. אני לא יכולה לבוא ולעשות כמו בגוגל, לחשוב, יש 17 רעיון, פתרונות לאותה תקלה, כל אחד ברמת עוצמה אחרת, ואני צריכה עכשיו להתחיל לבדוק את ה-17 פתרונות. יש לזה איזשהו תהליך מאוד הגיוני, שאני באה ואומרת, הסבירות שזה יהיה התקלה הזאת היא 90%, הסבירות שזה יהיה תקלה כזאת 30%. אני צריכה לבוא ולקבל איזשהו משהו שיעזור לי לעשות את סדר העדיפויות, ולתת לבן אדם 3 שורות בסוף, שיתחיל מהם כדי שלא יראה, כמו שאתם עושים חיפוש בגוגל ורואים 17 עמודים, ואתם מקבלים בלקאוט ונשארים בדיוק בשלושה המרכיבים הראשונים, כי אפשר להתמודד עם זה. באנו ואמרנו, אנחנו רוצים לתת לאנשים את 2-3 שורות בסבירות גבוהה, ששם יהיה להם את הפתרונות שלהם. וזו הייתה המטרה, לחסוך להם את כל הנושא של העומס הזה, שיגרום להם לבלקאוט או לחוסר יכולת להתמודד עם המציאות הזה. וזו המערכת שאנחנו השתדלנו לבנות. אוקיי. איזה מין מערכת פיתחת על מנת לאפשר להם את זה? מערכת שישבה על המחשבים שלהם או לאייפדים שלהם. הרעיון היה שאת המערכת הזאת נוכל להכניס אחר כך לתוך המכונה עצמה, כדי לעזור גם למי שאחר כך יצטרך לתקן את המכונה בתור הלקוח. המערכת הזאת הייתה, זה בעצם מערכת ניהול מידע.
זה מערכת שאספה חומרים, נתנה את הפתרונות באמצעות רישומים גם כן, ניסתה לעשות את כל, להראות את כל המרכיבים, היא הייתה די פשוטה במקורה ולא כיסתה את הכל, אבל היא אספה את כל התקלות שהיו ידועות באותו זמן לכל המרכיבים, המטרה הייתה שנכניס את כל המידע שקיים להם, שכל אחד רשם את זה לעצמו במקום אחר, וקיווינו שעם הזמן, נגיד בן אדם פתר בעיה, כל פעם שהוא הצליח לפתור בצורה מסוימת, יעשה לייק על המקום שנפתר את הבעיה, אז היינו יכולים לראות מה בדרך כלל, מה אחוז הספירות שפתר את הבעיה, וקיווינו שככל פעם שהוא מצא בעיה והוא מצא פתרון נוסף, הוא ימלא את זה וייתן עוד הצעות לפתרונות, מה שאני מודע, לא עבד טוב. אנשים לא מילאים רגע, בעצם, מה שאת אמרת הרגע, זה מעין פורום, אבל זה לא היה פורום מה שעשינו. זה היה פורום אינטרנטי בעצם, היום אנחנו קוראים לזה פורום, אבל במידה נושאים את זה מערכת ניהול מידע, שהשתמשה, מערכת לומדת באמצעות האנשים שהיו הצוות של העובדים. לא, אבל תסבירי להם, אדם עומד בפני מכונה שהיא מקולקלת. כן. אוקיי? Okay? עד עכשיו, מה שהיה צריך לעשות, זה להסתכל בכל מיני פינות, ולחשוב אולי פה מקולקל, אולי פה נכון. מקולקל, אולי פה מקולקל, עד שהיה מגיע למקום שמקולקל, זה יכול לקחת אפילו ימים. נכון. אז עכשיו יש לו, הוא רואה בעיה. עוד פעם, אמרתי, לא דולק את המנורה הזאת. כותב, מכוון או מנורה, לא דולקת. איריס, שנייה, לפני שאת ממשיכה, בבקשה. רק אל תנופפי מול המצלמה, כי אנחנו רואים את הידיים. כן, אתה צודק. אני אומרת, יש, הבן אדם רואה שיש לו, נגיד, מנורה לא דולקת. מעלה את זה ואומר, מנורה לא דולקת. קודם כל, אחת הבעיות הראשונות היו שכל אחד קרא לזה בשם אחר. היינו צריכים לעשות, אם אתם זוכרים, שאני אמרתי שפה משותפת. זה קרא לזה מכוון, זה קרא לזה מנורה, זה קרא לזה מנורה פה, זה קרא מנורה שם. קודם כל, לבוא ולהגיד, המנורה לא דולקת. כאשר כולם זיהו את התקלה, המכונה הייתה מעלה לו, מה הסיבות העיקריות שבדרך כלל מנורה לא דולקת? האם זה סיבות חשמל? האם זה סיבות מכניות? האם זה סיבות של לא ישב טוב? כלומר, היה לו כמה אפשרויות שהסבירות של התקלה הזאת, מספר הפעמים שהיא הופיעה ונפטרה, זה היה הכי גבוה. כלומר, אם גילו במשך מ-10 פעמים, 9 פעמים, שהמנורה לא דלקה כי היה שם חוט קרוע, אז היה למעלה. אם גילו שב-6 פעמים זה היה בגלל שזה לא ישב טוב, וזה היה השני למשל. ואז זה חסך לו לבוא ולהתחיל לחפש מה כל האפשרויות, כי יכול להיות לזה 50 סיבות בעיקרון. ולאט לאט הוא ירד עם זה. לא הצליח לו, אז הוא קיבל עוד פתרונות, ואמר זה לא עבד וזה לא עבד וזה לא עבד. יופי. זאת אומרת, את בעצם בנית מערכת שנותנת כלים בידי אדם שצריך לפתור בעיה, להתגבר על העומסים הגדולים של המידע. לגמרי. מה בעצם השיטה שאת השתמשת כדי להתגבר? אני חושבת ש... זה אלימינציה? זה לא אלימינציה. לא, ידע של אנשים. כלומר, ידע וסבירות שזה קורה בעיקרון. כלומר, על סמך ידע עבר שלהם, השתמשנו, כי מי שהכניס את זה זה העובדים, על סמך הידע של העבר שלהם ומידת הסבירות שזה התקלות, השתמשנו בזה. אם אני יכולה להשוות את זה, זה מערכת מומחה של רופאים. זה הכי דומה לזה. כלומר, שאתה מראה סימפטומים, ובעצם עולה לך מה הסיכויים לסימפטומים האלה, לפי איזה סבירות שזה באמת יהיה המחלה הזאת או המחלה הזאת, זה על אותו, אותו רעיון, הרעיון okay. שעמד שם. עכשיו, תעלי לנו את המצגת, תראי לנו את שאלת המחקר. אם יש למישהו בינתיים שאלות, זה הזמן. הבנתם? אתה צריך... פרופסור פסיק, אתה צריך לתת לי את האישור להוסט. איפה אני נותן לך את האישור? ליד השם שאתה יכול לעשות אחרי זה. כן, all participants, כן. אוקיי. קיבלת? כן. כן. שנייה, אני אעשה את זה רגע. רגע. שנייה, זה לא ישב טוב דקה, אני כבר עושה את זה עוד פעם. בואו לאכול. אוקיי? יפה. שאלת המחקר. תתחיל שאלת המחקר. צריכה להשתיק את עצמי, כן.
את לא צריכה, את עם אני עוצרת את זה. וידאו, כן. כן. אז כיצד יקל השימוש, כאן אני אומרת, כיצד יקל השימוש במערכת ממוחשבת, מבסטת ומתערבת, אם שמתם לב, מבסטת ומתערבת, שמאפשרת בעצם דיאלוג בינה ובין המשתמש, רגע, אני רצתי את זה משום מה? אז... זה רץ אוטומטי, כי העליתי את המצגת עם הוידאו. אני הייתי צריכה לעשות את המצגת עצמה, ומשום מה זה... את יכולה להעלות גם את הסרטון, ואז לעצור. או את האורק את המצגת. אז אני אעשה את זה ככה. בלי הרצה, בדיוק, בלי הרצה. איך יקל? כלומר, אם אתם שמים לב, מה שאני אמרתי, המערכת הזאת, הציפייה שלי הייתה, שהיא תדבר עם המוח האנושי ותקל עליו. תעשה לו איזשהו, היא תתמוך בו, היא תרחיב את היכולות שלו. ואיך הדבר הזה יקל על תחושת עומס היתר הנתפסת, כי אנחנו גילינו שיש כאן עניין של תחושה נתפסת, לא תמיד היא הייתה אמיתית דרך אגב, והאם השימוש במערכת הזאת יעלה את איכות הפתרונות לבעיות מורכבות ולא מובנות. זו הייתה שאלת המחקר. רגע, סליחה, איריס, זה לא בעיות לא מובנות, זה בעיות לא מובנות. סליחה. אוקיי, אז ההשערות שלי היו, רגע. לא, תראי לנו את השקף הבא, מה יש בשקף הבא? את המודל. ההנחה שלי הייתה, ההנחה שלנו שאנחנו עבדנו על זה הייתה, שאנחנו חיפשנו למה אנשים יהיו מוכנים להשתמש במערכת. אז אמרנו שאם אנחנו נקל את תחושת העומס, שהיא הקטע של עומס יתר נתפס, ועומס רגשי, ועומס המשימה, שהם אלה שיוצרים את תחושת העומס, ואם אנחנו נאפשר פתרונות יותר טובים, ואם נגרום לאנשים נורא ליהנות מזה, ולהיות שבעי רצון, והם יבינו כמה שזה תורם להם, כי בסופו של דבר זה גם צריך לתרום להם בכיס, כי אנשים שפותרים בעיות טובות, מקבלים מעלה במשכורת, מקבלים דרגה, זה מאוד כדאי. כל הדברים האלה, אמרנו, הם יהיו מוכנים להשתמש במערכת, ועצם הנכונות שלהם להשתמש במערכת, קודם כל, ישפר את הביצועים שלהם ברמת הפרט. יאללה, שכחתי להגיד לך לגבי הכיתה שלך, שאם ישאלו עליי. בנושא של שיפור ביצועים ברמת הפרט... שירגעו, כי... שרית! טוב, השתקתי את שרית. כן. אם אנחנו נשפר ביצועים ברמת הפרט, אז זאת אומרת, נשפר את תהליכי הלמידה, נגרום שהם ידעו יותר, משום שאני אלמד, כל פעם אני אעשה עוד משהו ולמד עוד משהו, אז אני אדע יותר, ולכן אני גם אהיה מקצוען יותר. בקטע של שיפור ביצועים ברמת הארגון, אם אני מייצר מכונה הרבה יותר מהר, כדאי לארגון, אני מייצר יותר מכונות באותו זמן. אמרתי קודם, אני פוסל פחות חלקים, אני הרבה פעמים אנשים היו פוסלים חלקים טובים, כי הם חשבו שזאת הבעיה, ואז אפשר היה להשתמש בהם יותר, כי כבר בחרו אותם, פתחו אותם, אני שולח יותר מכונות בלי תקלות, אני פחות, יש לי בעיות בזמן התהליך, ואני פחות, יש לי פחות חלקים תקינים שטופלו, כלומר, כמו שאמרתי, הקטע של חלקים תקינים שמטופלים, זה בעיה מאוד קשה כלכלית לארגונים עסקיים. אז כל הדברים האלה אנחנו, אם אנשים יהיה להם טוב ויעבדו, יהיה להם כיף יותר, אם אפשר לומר את זה, הם יביאו יותר נכונות להשתמש במערכת, הם יהיו יותר מקצוענים, ולהם ולארגון זה יהיה יותר כדאי. יש לי שאלה. בבקשה. כן. שאלה שאת גם דיברת על זה, וגם במצגת ראיתי את זה, שכאילו הקטע שבאמת בסופו של דבר, הסתבר שיש פה עוד נתון, שאתה לוקחת אותו בחשבון, נכון. אז זו שאלה לך ולפרופסור פסיד. זאת אומרת, זה לא נכנס בסופו של דבר למשוואה, לא עושים עוד פעם חושבים, זה רק במגבלות המחקר, זאת אומרת, לא מתחשבים בזה? אני מאוד התחשבתי על זה בכתיבת המחקר, כלומר, אני כתבתי בדיון ובמסקנות שהדברים האלה... לא, השאלה, השאלה אם זה, אם את לא, כאילו, יכול להיות שככה זה נכון, אני שואלת מתוך שאלה, זאת אומרת, איך מחקר אמור להיות? האם אני לא אמורה לחזור חזרה למודל ולהגיד, רגע, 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 יש פה עוד איזשהו משתנה שמתערב פה? זה נעשה, זה לגמרי נעשה בדיון, יש לי פרק שלם שעוסק בנושא של ממצאים שלא היו צפויים. אבל זה לא חזרה למודל המחקר. לא, זה לא משנה את מודל המחקר.
מודל המחקר, והתעקן אותי פרופסור פסיג בניתואה, מודל המחקר, אני צריכה לבוא ולהגיד, זה המודל שלי, זה מה שבדקתי. כאשר אני באה ואומרת, היו לי ממצאים שלא צפיתי, שלא הבנתי, אני באה ואומרת, אני מחפשת תיאוריות נוספות, זה מה שעשיתי בהמשך. הבנתי. אני מדברת על קאנמן, אני מדברת על, על נושא של, נושא של, ברחתי על השם שלו, אבל שעוסק בנושא של הרגלים, ואני מביאה עוד מודלים שאני אומרת למה להערכתי, ואני נותנת את הדוגמאות, למה להערכתי, למשל, אנחנו, למה הם לא עשו את זה בסוף? וזה מה שהייתי מאוד שמחה להמשיך לחקור. אני חושבת שצריך להמשיך לחקור על זה. יש לך אולי תמונה, איריס, של, של המכונה? לא, למען האמת, הארגון, למרות שהם נורא נחמדים, הם לא הסכימו שאני אגיד את שמם, וביקשו שלא יוכלו לזהות אותם. אז, לא, לא את האנשים, את המכונה לא, עצמה. גם ככה די קל, אם אני אראה מכונה יבינו מי הם, והם ביקשו ממני לא לעשות את זה. כלומר, זה הם לא הסכימו, ולא רציתי להיכנס עם אותי מכאן. אבל אי אפשר לראות את המכונה. אבל זה מכונה, זה מכונה בגודל של בית, בוא נגיד ככה, זה משהו ענק. זה משהו ענק. אבל אין תמונה של המכונה הזו באינטרנט? לא, לא. אז עוד פעם, אז אני צריך להגיד מי זה, ואם תרשו לי אני מעדיפה שלא, כי אני התחייבתי שלא. קצת מוזר, לא צריך להגזים. אני יודעת, אני יודעת, אבל הם, תראה, יש כאן עניין משפטי בקטע הזה, ואני לא רוצה להיות במקום ש... אוקיי. אני גם הייתי צריכה לתת להם, אגב, את הכל לפני שבכלל הגשתי את זה, לוודא שלא מזהים אותם, שלא נעשה שום דבר, זה מול המערכת המשפטית שלהם. הם היו מאוד בסדר, אז אני לא רוצה ליצור כאן איזשהו, באמת סליחה, אני לא רוצה כאן ליצור איזשהו תחושה... אבל את יודעת, איריס, תתכונני, שבמאמר, כשאנחנו נשלח אותו, שמישהו ישאל אותנו את השאלות הללו, והוא יבקש מאיתנו דברים שאת לא תאמיני, אחרת אנחנו יכולים לצאת לא אמינים. מישהו יכול להגיד אם תתם את הכל. אז יכול להיות שאני יכולה לבקש מהם איזשהו מה מותר לי להגיד, אבל אני אבקש את זה מהם, אין בעיה. אז תכוון אותי, אני אבקש מהם מה מותר לי להגיד עליהם, אין בעיה. לא צריך להגזים. לא, תשמע, תראה, אני חושבת שזה עניין של הגינות, הם היו מאוד הוגנים ומאוד בסדר, אני לא רוצה באמת לעשות דברים שהם ביקשו ממני לא לעשות. אני לא מבינה למה הם לא רצו את זה, כי כולם ידעו שם וכולם ידעו וכולם עקבו אחרי זה, ואני עכשיו הייתי צריכה לפני הקורונה לבוא ולספר להם על התוצאות, והם נורא התלהבו, אני לא יודעת למה זה היה, אבל לא יודעת לענות על זה. אוקיי. מה היו ההשערות שלך? או, סליחה, תעזבי את השערות ברורות, שבנית מודל שעוזר לבן אדם להתגבר על עומסי מידע ולפתור בעיות לא מובנות בכמה שפחות זמן. כן. אוקיי? היו לנו 9 השערות. נכון. בסדר? בדרך כלל בעבודה לתואר שני מסתפקים ב... 3-4 לכל היותר, פחות או יותר, של השערות. בתזות לתואר שלישי, ככל שיש יותר השערות זה יותר טוב, כי אתה מכסה כמה שיותר פינות של המודל, ובסופו של דבר, אם יש לך מתוך 9 השערות, 8 השערות שמאוששות, זה אומר שהמודל שלך ממש טוב. אם מתוך... אני יודע מה, 9 השערות, יש לך רק 3 שמאוששות, אז המודל ודאי פחות או יותר לא עמד במבחן התוצאה המחקרית. אז בואי תלכי איתנו להליך, איך עשית את ההליך. אוקיי, אז בעיקרון אנחנו עשינו קודם כל, כינסנו את כל האנשים, הצגתי להם את הרעיון, סיפרתי להם, כולם נורא נורא התלהבו, אני אפסיק את הקישור, בסדר? כן. סיפרתי להם על היום, אמרתי להם מה אני הולכת לתת להם, הייתי כמובן עם האנשים שלהם בתהליך, היה לי כמה חבר'ה, היה בחור אחד שליווה אותי לכל אחד תהליך שהוא מדהים היה, והיה עוד צוות שלהם שהייתי איתם בקשר, הם נורא התלהבו, אמרו שזה נהדר, שזה יופי, שזה חשוב, בסוף השיחה הם העלו שאלון מה אתם מצפים מזה, ואגב, השאלונים היו כל הזמן אותם שאלונים שחזרו על עצמם, ואמרו להם נהדר, יופי, צאו לדרך, הנה המערכת מוכנה, תתחילו להשתמש בה.
וציפינו, חשבנו שנוכל לבקש מהם, נגיד, לאורך כמה שבועות, יהיה לנו משהו כמו שחודשיים ציפיתי שזה יקרה, יהיה להם כל שבוע יבואו, יסתכלו על זה, ישתמשו בזה ויגידו כמה הם השתמשו, כמה הם מוכנים היו להשתמש, כמה תשובות היה להם נכונות בתהליך הזה. גם ככה נוכל לבדוק את המערכת, וגם ככה נוכל לבדוק את התועלת שלהם מהמערכת ואיך משפרים אותה. המטרה שלנו, אם תשימו לב, הייתה שתיים. גם שיפור המערכת כל הזמן כדי לעזור להם, וגם לתת להם כלי מאוד יעיל בתהליך הזה. איריס, תחזרי אבל לרשימת המשתתפים ואיך חילקת את הקבוצות. אוקיי, אז עכשיו פה אני נכנסת לקטע של ארגון ייצור. בארגוני הייצור בשנים האחרונות, מספר העובדי הייצור יורד מדי השנה לפחות ב-25% בגלל אוטומציה. מה שאומר שמאז שכתבתי את הצעת המחקר ועד הזמן שאני התחלתי לעשות איתם את המחקר, עברו משהו כמו שנתיים, ומספר האנשים במשמרת ירד בצורה כזאת משמעותית, שאם חשבתי שיהיה לי מספיק 30 אנשים במשמרת כדי לעשות מוצד בקרה, הבנתי שיש לי סך הכל בין 25 ל-30 אנשים משמרת שלמה. תחשבו גם מה זה אומר מבחינת ההתנהלות. אז מה שהחלטנו זה לקחת את השנה שלפני כן ואת כל התוצאות שלה בתור מוצד בקרה, ולהשוות את התהליך לשנה שלפני כן. אז זה מה שעשינו בתהליך הזה. הם כולם גברים, היום יש טיפה יותר נשים, אבל זה בהחלט משמעותי, אני בטוחה שזה משליך על תוצאות. הם הרבה מאוד, כולם טכנולוגיים, לא היו שם אנשים שהם לא טכנאים, טכנאים, הנדסאים או מהנדסים, בדרך כלל הנדסאים של ביטק, מה שנקרא, לא מהנדסים מאוניברסיטאות או מהטכניון, אלא מהנדסים של מכללות. רובם היו מתחום המכניקה, למרות שבמקומות האלה היו עדיפים אנשים מתחום האלקטרוניקה, אבל אנשי אלקטרוניקה יש להם הרבה יותר אפשרויות מאשר אנשי מכניקה היו בתחום הזה. והם היו בגיל הממוצע של משהו כמו 33, אנשים שמבחינת ותק שלהם, בדרך כלל במקומות האלה, הוותק הוא 2-3. מעט מאוד אנשים מחזיקים יותר מ-5 שנים במקומות האלה. המעבר הוא מאוד מאוד, זה מאוד שוחק, אתה עובד מאוד קשה, הארגון כל הזמן רוצה שתעבוד יותר, אתה מתוגמל כלכלית, אבל אתה לא מתוגמל הרבה פעמים ברמה הנפשית. כלומר, גם אם אתה מתוגמל כלכלית, אתה מרגיש כל הזמן שדורשים לך יותר ויותר ויותר. אחת הדוגמאות החזקות שהייתה שם בתהליך הזה, זה למשל העובדה שהם מאוד אהבו את הארגון הזה, ואגב, היו שם הרבה מאוד אנשים שהיו עוזבי אינטל, והם מאוד אהבו את הארגון, כי הארגון נתן להם המון חופש פעולה. וככל שהארגון רוצה יותר כסף, חופש הפעולה של העובדים מצטמצם. האוטומציה עולה, חופש הפעולה מצטמצם. אתה איש בקרה יותר של התהליך, והם הרגישו שהם כבר לא יוצרים. היה להם איזו גאוות יחידה של יצירה לפניכם, שהם יודעים, שהם מפתחים, שהם עושים, ופתאום זה נעלם להם. והייתה להם הרגשה מאוד מאוד קשה בתהליך הזה, הם הרגישו שהם מכניסים אותם למסגרת, לא נותנים להם לעבוד כמו שהם מרגישים לנכון, ולא מקשיבים להם. הייתה תחושה נורא חזקה, שאני המקצוען, אני המבין, כי הרבה פעמים המנהלים שלהם לא היו אנשים טכנולוגיים. ואז פתאום הייתה שם תחושה נורא קשה של, אתה לא מבין מה שאני עושה, אז מה, למה אתה לא נותן לי לעשות זה? כי אני יודע מה אני עושה, מה אתה מבלבל לי את הראש ונותן לי מערכת פה. ואני אומר את זה במילים קשות, אבל זה היה נורא חזק. וכשאת אומרת אוטומציה, מה הכוונה שפחות ופחות יהיו זקוקים לאנשים בתהליכים כן, הללו? כן, רק כן, הרבה, כן. כן, הרבה מאוד דברים הפכו להיות אוטומטיים, כלומר, שמו מעל הראש כל מיני... איבדנו אותך. איריס, טוב, בינתיים שהיא תעלה בחזרה, יש למישהו שאלות בקטע הזה? אני הייתי רוצה לשאול אותה אחר כך, אני רוצה שאחד מכם ישאל אותה. חזר. איריס, חזר? חזר. אוקיי. חזרתי, איריס. אני ממש מצטערת, אני עשיתי התקנה מחדש היום של זום וזה נורא, אז אני... בסדר גמור. תמשיכי, תמשיכי. אז... אמרתי שהיה שם קטע מאוד רגשי, ומה אמרת? אני שמעתי אותך, מה אתה אמרת ש... לא, אם תוך זמן מה מכונות יעשו את כל העבודות הללו... לדעתי. אז מה זה רלוונטי? המכונות יהיו מסוגלות לעשות, לעבוד בעומסי מידע בלתי רגילים, כבר לא צריך תמין אנושי. נכון? לדעתי הקטע כאן זה הבינה מלאכותית שתתחיל לעשות את זה, ואנשים יצטרכו למצוא את המקום שלהם בקטע של ה... בקרה של התהליך, והשיפור תהליך,
ולעבוד ולעשות את הבינה המלאכותית, אבל לדעתי הנושא של האדם הקטן הולך ונעלם התהליך הזה. אז לפני שתגיעי לתוצרים שלך, אולי תסבירי לנו איך אפשר לקחת את המחקר הזה למערכת למידה בית ספרית. פרופסור פסיק, אני נורא מתנצלת להגיד את זה, אני פשוט, יש לי בשלוש פגישה שאני אהיה חייבת לעלות עליה עם פרופסור בן ישראל שעוסק בנושא של... אוקיי, בסדר, אז תסכני לנו את זה. אני ממש מתנצלת, אבל אם תרצו אחר כך באמת לשאול אותי או לכתוב לי או מה, אני בשמחה רבה, אני באמת מתנצלת. אוקיי, אז רק תסכני את התוצאה הכי חשוב. התוצאה שאני חושבת שמבחינתי הייתה מאוד מאוד חשובה, זה בשתי עמות. הרמה הראשונה, שעצם הבנייה של מחקר כזה צריכה להיות שונה. הוא לא יכול להיות רק מחקר כמותי, הוא חייב לקחת בחשבון שיח עם האנשים, הוא חייב להתחשב באמירות שלהם, הוא חייב לשמוע אותם. כלומר, שאלונים הם מאוד חד צדדיים, וזה אני גיליתי תוך כדי שיחה, כי אנשים עונים לך מה שאתה רוצה לשמוע, או מה שהם חושבים שאתה רוצה לשמוע. והקטע כאן היה מאוד חשוב לבוא ולתת להם את האפשרות, גם אם אתה כותב להם הערות או טענו על זה או משהו כזה, זה לא מספיק. צריך לתת להם את האפשרות ואת האמון שהם יודעים שהם יכולים לשמוע אותך. אז זה ברמה של העובד. ברמה של הארגון, אני חושבת שגם ברמה העובד וגם בארגון, אני אמרתי את זה, הם לא תמיד בגלל לחץ של ארגון מוכנים לתת לזה מספיק משאבים כדי להטמיע את זה באמת. כדי שאפשר יהיה להטמיע מערכת כזאת, צריכים בין 17% ל-23% מעלות המערכת אם אתם קונים אותה. זה המון כסף. ארגונים לא תמיד מוכנים לעשות את זה ולהשקיע את המשאבים האלה ואת הזמן הזה, בתהליך הלמידה ובתהליך ההטמעה, ולכן שהוא לא נעשה כמו שצריך, יש אכזבה מאוד גדולה, ויש חוסר הנכונות להשתמש במערכת. עכשיו, הדבר הנוסף שאני חושבת, צריך לעבוד בצוות מולטי-דיסציפלינרי. אני חושבת שמחקר כזה, אני השאיפה שלי, אני אמרתי את זה לפרופסור פסיג, להמשיך לעשות פוסט-דוקטורט על זה, עם צוות. צוות שלוקח מחשבים, לוקח פסיכולוגיה, לוקח חינוך, לוקח מנהל עסקים, כי זה גם עסקי וכלכלה, לוקח באמת מגוון מקצועות בקטע הזה, ויוצר כאן איזה משהו משותף שלוקח את כל ההיבטים בחשבון, גם האנושיים, גם הקוגניטיביים, גם הרגילים, גם של המוח, ובודק איך אפשר לתת את המענה המטבי לתהליך הזה, כי אם אני מדברת בשורה התחתונה, כולם הסכימו שמערכת נהדרת, כולם הסכימו שהיא עוזרת להם, כולם הסכימו שזה פנטסטי, אבל בשורה התחתונה, הקבלת החלטות שלהם הייתה לא איך להשתמש, אלא אם להשתמש. וזה דבר שלא הבנתי אותי. והאם היה קשור אך ורק לעלויות? לא, לגמרי לא. לבעיות קוגניטיביות, לבעיות נוחות, לבעיות אמינות, לזה שזה המערכת מייתרת אותי. המערכת לא תגיד לי מה לעשות. המערכת גורמת לי להרגיש שאני לא... היא תגיד לי? היה המון... וחוץ מזה, אגב, יש שם משהו נורא חזק של הרגל ושל המוח כמערכת אוטומטית. המערכת 2 של קאנמן שהוא מדבר עליה, אנחנו כל הזמן רוצים לעבוד על אוטומט. אנחנו לא רוצים כל הזמן ללמוד מחדש, ללמוד מחדש, ללמוד מחדש. אנחנו למשל שנוהגים, ברגע שאנחנו יודעים לנהוג, אנחנו נוהגים על אוטומט. תשימו לב כמה פעמים, אתם לא שמים לב איך הגעתם ממקום למקום. המוח שלנו רוצה לעבוד ככה. שאני מכריחה אותו כל הזמן ללמוד וללמוד וללמוד מחדש, הוא לא רוצה, הוא לא רוצה, הוא לא מוכן לזה. עכשיו, ככל אבל שתלמדו אותו ללמוד מחדש וללמוד מחדש, הוא יהיה יותר מיומן בזה והוא כן יסכים לזה. וזה אגב לדעתי מה שצריך לעשות, יחד עם בינה מלאכותית. זו המסקנה שלי האישית בתחושה. מה היית לוקחת מהמחקר שלך למערכות חינוך היום? בדיוק את הקטע הזה. איך אתה גורם לבן אדם לרצות ללמוד באמצעות המערכת, אתה כן גורם לו כל הזמן להסכים ללמוד מחדש, ולקחת את המערכת בתור איזשהו, אם אני יכולה לקרוא לזה מחזור חיים, אני מכניס למערכת והיא נותנת לי, ולכן זה גם גורם לי להיות מוכן כל הזמן ללמוד ממנה ולמד אותה, ולא לפחד מזה. ואז המוח שלי גם יוצר הרבה יותר קשרים, ואני גם מגמישה אותו, זה כמו שאני לומדת לרוץ, אני לומדת לרוץ עם המוח. זה התובנה שלי. את חושבת שמערכת כזו יכולה לבוא ביום אחד ולהחליף מורים?
לא, אני חושבת שהמקום של המורה הוא הולך להשתנות ברמת התוכן, אולי יקראו לו שם אחר, אבל אני חושבת שאני לא חושבת שהוא, לדעתי המקום של המישהו הזה, שמולו אתה עובד, שעוזר לך, תקרא לו מנטור, תקרא לו מורה, תקרא לו מנחה, לא יודעת, אבל, אגב, אבל אני כן חושבת שהמקום של המורה הולך להשתנות, כלומר, המורה פעם יהיה לומד ופעם יהיה מלמד, פעם יהיה, כלומר, אבל יש לו מקום, לדעתי תמיד יהיה לו מקום, אני לא חושבת שהוא יעלם. אבל מכונה תוכל לעשות את זה יותר טוב מאשר לא. כל מורה. ממש לא, אנחנו הכי שוות. אני לא חושבת. אני חושבת ש... אני אומרת עוד פעם, הוא ישנה את ההיבט, הוא יקבל היבטים נוספים, אחרים, אולי רגשיים יותר. אנחנו למשל סתם מבינים היום שכל הנושא של המוח, כל הנושא של המוח השמאלי והמוח, אם אני חייב להיכנס למקום של חשיבה. לא מספיק לפתור בעיות בעזרת צד אחד של המוח. צריכים גם בעזרת יצירתיות, חוכמה וכן הלאה. זה צריכים עוד מישהו שיעזור לנו בזה. תלמיד לא יכול בכיתה א' ב' ג' לעשות את זה. גם בגיל מבוגר, גם שאני לימד היום, היום אני צריכה לעשות דוקטורט לבד, אני לא יכול לעשות את זה בלעדיך. עכשיו, לא משנה מה המקום שאתה לוקח שם. אני אצטרך את זה, ומחשב הוא לא יכול לתת לי את זה. לדעתי, הוא לא. כמה שאני אוהבת מחשבים, אגב, אני מאוד אוהבת מחשבים, אתה יודע. אבל אני לא חושבת שלדעתי כן יצטרך את המגע האנושי, ואגב, אחד הדברים המעניינים, דרך אגב, שאני חייבת לחזור אחורה, אחת הסיבות שהם הכי כעסו על המערכת, כי הם אמרו, אני רגיל לשאול את חבר שלי, לא רוצה לדבר עם מכונה. יש פה אמירה נורא חזקה. ולדעתי זה אמירה שייכת. אין שם איזה משתנה תרבותי? אמרת רובם היו יותר... אני חושבת אנושי. אני חושבת אנושי, אני רוצה לדבר עם חבר, אני רוצה לצעוק לו מעל המכונה, תגיד לי, מה אתה אומר, סשה? כן, היה שם תרבות רוסית. מה אתה אומר? בוא תסתכל איתי על זה יחד. וזה היה חזק שם, זה היה נורא חזק. ואת לא חושבת שהיה שם עניין תרבותי יותר? ברור שכן, ברור שכן, ברור שכן. ראיתי את זה, גם בין, זה גם גיל, זה גם צעירים יותר, ברור שהיה שם, בטח שכן. היו שם המון משתנים, אבל מצאתי שם הרבה דברים, שבכלל לא חשבנו עליהם. וזה מה שהיה לי מאוד מרתק, בטח שכן. אגב, גם לא היו בנות. גם לא טוב. כן. טוב, יש למישהו שאלה לפני שאיריס עוזרת אותנו? אם אני לא טועה, שרית, כל הזמן ניסית ל... לא, אמרתי מה שרציתי להגיד קודם, שאין לה מורה תחליף. שום מכונה לא תחליף אותנו. אני מסכימה בהחליט. אני באופן אישי לא מאמינה ששום מכונה יכולה להחליף את היכולות שרשרת, של האדם. שרית, בכל שרשרת ההוראה, בכל גיל, בכל תקופה, בכל נושא, או שיש כיסים שמכונות כן יכולות להחליף? אני, סליחה, אני, סליחה, אני באמת מתנצלת, כי אני, שאתה, זה משהו שלא תלוי בי, אני, סליחה שאני יורדת, אני אשמח מאוד אם תרצו לשלוח עוד חומרים. איריס, אז אנחנו מודים לך מאוד. תודה רבה לכם. תודה רבה. ואני שם את השיחה הזו גם כן ביוטיוב, בסוף המצגת שלך. תודה רבה. תודה רבה. שרית, בואי נחזור. את חושבת שלא...